Shibu Ladmama. האולטרה של הפועל חדרה משתוללים שלושתם ועדן קרצב מושאל של מכבי תל אביב הקבוצה הכי צנועה על מכבי חיפה עושה את זה כאן באצטדיון בחיפה פינישר ומי כובש שער תוך בנגיעה הראשונה שלו ממש בנגיעה הראשונה עדן קרצב יורד את הכדור פנימה ומעלה את האדומים ל-2-0 פשוט חיפה מתפרקת בניגוד למה שראינו והנה הצטרפות של שחקן בקו שני לוסיו מקבל הרבה לטיפות על הראש כי הוא האיש שמשתלט על הכדור ומוריד אותו לקרצב זה מגיע אליו פינישר ומי כובש? על החזה לפנה את השטח קרצב עם טכני הצטרפות לשחקן בקו שני לוסי מקבל הרבה לטיפות על המקובל בול ובינתיים חדרה עכשיו בהתקפה כדור זה צריך להגיע לאמצע ללוסיו והביתה הולך כדור הזה לא מגיע ליד, חדרה יוצאת קדימה, יש לה עכשיו לא מהשחקנים, זה אצל קרצב שעוצר, מסתובב, חכם, נותן את התקשורת, אפילו לא מנסה לייצר התקפות, יבוא הבלם מאחור, שאיתי חופשי. במצב הזה מאשר לקבוצה גדולה. קרצב. איזה יופי. איך זה בתחום רוח ימינה. של קרצב, צילי, הנה התנועה של ייני הייתה תנועה יפה, אבל הכדור לא הגיע ליד אל פרקס, אל קרצב, עכשיו חדרה צריכה להזדרז לצאת מהר קדימה לאט הרחקה מתוך תיבת החמש קרצב הנה זה בא, נכנע בוא נראה את הרגל הימנית שלו, קרצב וואט, 3-1 תקשיבו לדממה זה לא קרה ביום שלישי, שהם לא הצליחו ככה ביום שלישי. אה, מאוד טוב, מכבי נתניה, טוב. דור פרץ, לא טוב של דור פרץ, משחק לא טוב של פרץ, ובכלל הנה עכשיו חדרה יוצאת קדימה, יש כאן... מי יותר מהיר, בית שיראי או קרצב? בית שיראי מגיע, קרצב מוציא את הכדור. קרצב משתלט. וואה, כל כך רכה. כל כך רכה. ועכשיו תראו את פריי. בגול השני הזה משה אוחיון מבקש מהשחקנים שלו בחלק האחורי לעבור למערך רגע על ארמנית השלישית, איך זה ייגמר? קרצה! זה הכל, לפינה הנכונה, קרצב, עדיין קרצב. אנחנו רוצים לשמוע
and alone. I feel the rain crashing down all around this empty town. We're searching for the lost and found, but you don't care, you're unaware. Keep moving like the scars aren't even there. It's in the air like a blazing flare.